לא, אבל תינוק היא... סבבה, אז אל תחפור. לא פעם ראשונה שראיתי אותך, ולא פעם אחרונה. פעם אחרונה זה בטוח. סבבה, אל תבוא. לא, זה כי אתה לא תבוא. סבבה, אל תבוא. אבל זה כי אתה לא תבוא. סבבה, אל תבוא. אבל זה כי אתה לא תבוא. סבבה. שמע מריו, אתה בין האנשים הכי מטומטמים שאני מכיר. רמץ, הוא באמת הגאון הדור. כן. מריו 1 ועוד 2. 3. 1 ועוד 2 כפול 3. מאור? 7. מה? זה 9. אה, זה לא? אה, נכון, שחשתי איך עושים את ה...